כל החיים שלי עברתי תיקון עם כסף. כסף היה מין מוטיב שהוביל אותי. אם זה היה לצאת מהבית בגיל בין 16 ל-17 ולהיות חסרת כל, ולשרוד בשביל לחיות ולהילחם על כל דבר שקיים בעולם שלי בשביל שיהיה לי מה לאכול. ואם זה לגנוב אוכל, אם זה לשקר בשביל אוכל, לא בשביל כסף, או לעשות דברים יותר קשים בשביל כסף, כדי שיהיה לי, כי אם אני לא אעשה אז מי ידאג לי. הנרטיב הזה של ההישרדות זה משהו שליווה אותי כל החיים, גם בעסקים, גם באירופה, שעבדתי והייתי נלחמת על כסף ומוציאה כסף בדרכים אולי לא אתיות, אולי לא מוסריות. לא משנה מה ניסיתי לעשות, ולא משנה שניסיתי לתת מעשרות, ולא משנה כלום, לא משנה איך אני אסובב את זה, בסופו של דבר כסף זה משהו שמאוד ניהל אותי בחיים, ותמיד הרגשתי שאני במרדף אחריו. והמרדף הזה עשה אותי המון שנים ריקנית. לא משנה כמה עשיתי התבוננות פנימית, לא ראיתי את זה, לא הייתי מודעת לזה אפילו. לא ראיתי שזה מה שניהל אותי, לא ראיתי שזה מה שמוביל אותי. כל מה שראיתי זה שאני חיה את החיים, ובאמת חייתי את החיים. טסתי, הייתי ב-120 מקומות שונים בכל העולם, הכרתי המון אנשים, עשיתי המון פאן, אכלתי, שתיתי, נהניתי, באמת. אבל האם הייתי מאושרת? לא יודעת. אני לא יודעת להגיד שבאמת הייתי מאושרת. היום אני הרבה יותר מאושרת ממה שהייתי פעם בדבר הזה. אז כסף תמיד הוביל אותי, תמיד היה לי שם איזשהו שיעור מאוד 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 עוצמתי, ואני מניחה שכשהגעתי לארץ אחרי ההתרסקות שלי ונחתתי ככה על האף, אפשר להגיד, התחלתי לעבוד כשליחה, גיליתי עולם. לעבוד כשליחה בוולט עשה לי טוב. פתאום גיליתי אותנטיות, גיליתי אנושיות, הומור, יצרתי מערכות יחסים עם אנשים זרים. הרגשתי טוב, הייתי חופשייה ומסופקת מהכסף שהכנסתי היומיומי, בלי צורך להרגיש שאני צריכה עוד. האנשים שפגשתי, האינטראקציות שיצרתי כשליחה, והצחוק והגובה העיניים שחוויתי, זה היה שווה יותר מהכל. פתאום הבנתי שאני לא צריכה הרבה, אני לא צריכה הרבה כדי להיות מאושרת באמת, ושכסף זאת אשליה. היה לי קשה לשחרר את ההבנה שכסף זאת אשליה, זאת אומרת, הבנתי שכסף זאת אשליה, אבל היה לי קשה לשחרר את ההבנה שאני לא צריכה לדאוג לכסף. אז גם בתור שליחה, אמנם דברים השתחררו קצת, אבל עדיין הייתי בתודעת הישרדות, ועדיין הרגשתי שאני כל הזמן במרדף, כי סוף החודש אני כל הזמן מוצאת את עצמי באיזשהו מעגל בלתי נגמר של מה יהיה, וחרדה ודאגה. ויש לי שכירות, ויש לי תשלומים, ויש לי אופנוע, ויש לי כל כך הרבה דברים שאני צריכה לחשוב עליהם, שבאמת לא הייתי מוכנה עדיין לשחרר מכל הרעיון של כסף בכלל בכלל. ואז התחלתי טיפולים אצל מישהי מהממת בשם מלי כוכב, שהיא גם טיפלה בי המון שנים, באמת היא עזרה לי המון בהרבה דברים, בהרבה מצבים, והייתה שם בשבילי ונתנה לי הרבה תמיכה בחיים. באמת סוג של שליחה של אור, שהייתה שם כשהייתי צריכה ברגעים האלה, והיא הייתה נכונה לי, והתחלתי לעשות את הטיפולים על אמונות מגבילות, ובאמת טיפלנו בכסף, טיפלנו באמונות מגבילות על כסף, והיא מאוד מאוד עזרה לי עם האמונות המגבילות של כסף, אבל משהו עדיין היה נסתר מבינתי. הטיפולים עזרו לי להבין דברים, עזרו לי לראות דברים אחרת, אבל הם לא פתרו לי את הבעיה. הם רק גרמו לי להבין שיש משהו שאני לא מבינה, שיש משהו שאני לא מצליחה לתפוס. וזה יצר אצלי רצון עז לפתור את החידה הזאת. המוח שלי עובד בחידות. אני בן אדם מאוד חידתי, חידה שיש לי מול הפנים, אני אפתור אותה. ובגלל זה אני כל כך אוהבת לעבוד מול בני אדם. בני אדם הם חידות, וכל אדם הוא חידה מיוחדת עם אור מיוחד, ואני מאוד אוהבת לבנות את החידה הזאת, ולעזור לאדם לפתור את החידה שלו. אני מאוד נהנית מזה, וזה גם באמת עוזר. והחידה הזאת גרמה לי להתחיל להתבונן על דברים שאני מרגישה מול כסף. רגעים שאני מתנהלת בלי מחשבה מול כסף, ולהתחיל לפענח אותם. כל מיני רגעים, מתי אני וכסף לא חברים, ומתי אני וכסף כן חברים.
והתחלתי לשחרר מהתודעת חוסר שלי כשהחלטתי שאני לוקחת צעד קדימה ונותנת יותר כסף ממה שהייתי נותנת. זאת אומרת, אני החלטתי שאני עושה יותר ממעשר, למרות שלא היה לי עדיין כסף לתת יותר ממעשר. אני החלטתי שאני עכשיו עושה 15% בכל חודש, אני לא מפחדת לעשות את זה, אבל אני דרשתי, זאת אומרת כתבתי את זה ודרשתי מול הבורא שאני עכשיו עושה 15% מעשר. אתה הולך לדאוג לי שיהיה לי 15% לתת וגם לחיות. ואני דרשתי את זה, אני לא ביקשתי את זה, אני הרגשתי שאני יכולה לדרוש את זה באותו הרגע. ומה שקרה